בוקר טוב, והיום הולך להיות לנו יום כיף ומתוק. ולא סתם מתוק, אנחנו הולכים להכין משלוחי מנות, עד שיש עוד זמן. תאריך היום הוא ה-15 לשני, ויש לנו עוד זמן, אבל אני החלטתי שאני חייבת לעשות את זה עכשיו, למחרת אני לא אעשה את זה, למרות שיש לי עוד איזה שבועיים פלוס. רגע, אני אסדר את המצלמה שתראו אותי יותר טוב. זהו. למרות שיש לנו עוד שבועיים פלוס, אנחנו נעשה את זה ממש ממש עכשיו. קניתי מלא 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 דברים, אנחנו גם משתתפים בגמד ענק של ארצות הברית, ככה שאנחנו שולחים שני משלוחים לשני אנשים שאין לנו מושג בכלל מי הם, רק קיבלנו כזה מה הם אוהבים וכולי, וכמה אנשים הם. ואנחנו עושים עוד לחברים, אז יש לי עוד כמעט 20 משלוחי מנות להכין, אז בואו נכין אותם ביחד. אני אתחיל לעשות את המשלוחי מנות פה בעצם אנחנו נשים את כל המשלוחי מנות. אז יש לי כחול, שזה יותר כזה ריימבו, צבעוני. איזה יפה! עכשיו, אחד האנשים שקיבלנו בגמד ענק, הם לא אוכלים גלוטן. אז אין לי מושג מה אני יכולה להביא להם, אבל אני צריכה לעשות איזה חיפוש, ולבדוק מה כן מותר, ואז אני אעשה להם אחד משלהם. יאללה, בואו נתחיל לגזור את כל אלה. עכשיו רציתי, בכוונה הבאתי כאלה, כי רציתי שיהיה משהו שימושי לילדים, שהם יוכלו אחרי זה, לא יודעת, לשחק עם זה, לשים פה דברים, ללכת עם זה לקניות, לא יודעת. נתחיל ככה, נעשה שלוש בשורה, ואז אני אוכל למלא את כולם ביחד. וזה כל החולים. שזה לא בדיוק החול, זה סוג של... זה מתאים גם לבנות. אני לא הולכת לעשות את זה לפי בנים בנות, אבל... כי זה יפה, שניהם... כאילו, מן הסתם שהבנות צריכות לקבל ורוד, אבל גם אם מישהי בת תקבל צבעוני, זה לא כזה נורא. עכשיו, המזל שלי שפורים יוצא כזה יחד עם האיסטר, כאילו... לפחות בדקוריישן של החנויות, ככה שהכל ממש מתוק ויפה. אלה דברים של תכלס האיסטר, אבל אני רואה, כאילו, בעיניי זה פשוט יפה. לא רואים שזה גם של האיסטר, ולכן פתחתי אותו. אז אני אתחיל עם הכי גדול. שזה במבה, החלטתי לעשות במבה לכולם, כי במבה זה תמיד טוב וזה גם מזכיר את ישראל. עכשיו, הבאנו לכולם גם יצירות שהם יכולים לעשות עם הילדים, שזה מה זה מגניב, זה לעשות כזה שפן ורוד, ויש גם שפן לבן. צריך להדביק את זה ולעבוד עם הילדים, קצת לעשות יצירה. אז בואו נתחיל למקם את כולם. שנייה, נעשה את זה יפה. זה מתנה שהבאנו לילדים היותר גדולים, שזה כאילו שצריך להוריד את הלבנים בצורה שזה לא נופל, כמו, נראה לי קוראים לזה דג'אנגו או משהו כזה? לא זוכרת. יש לזה שם, אבל אתם יודעים מה זה, נכון? בוא תראה מה אתה חושב. יפה מאוד. מה יפה? את לא כל הדברים? קצת צלעות יפות. נכון? וזה, קנינו להם כמו של פעם, למי שיש את השלושה ושני ילדים, זה משחק אקסטרה של המגנט, שצובעים כאילו בלוח מגנט. איפה הבאת? מה? גדול עשור.
כל, תראה איזה חמוד, בוא תראה. יש לך יצירה. זה ארנב יצירה שהם צריכים להדביק לו עיניים, אף ופה. זה משחק אחד, זה לא... אתה אוהבת לנויה. בטח כן. וזה הילדים הגדולים, אז שהם צריכים להוציא אחד, ושהמגדל לא ייפול, כמו המשחק אלכוהול. ולמי שיש את הילד השלישי, מקבל גם כזה. עכשיו אין לילדים אצלך. יאה, נשים לכל אחד שוקולדים. בוא נתחיל מההתחלה. אתם שומעים את כל הטילילינג טילילינג? זה אמא שלי, עושה לי לייקים. זה לכולם, חוץ מזאת שלא אוכלת גלוטן, שתי מסמירים אנחנו שמים לה. ועוד קצת שוקולדים. פה שמתי, ופה. עכשיו אני שמה את אחד החטיפים. הכי טעימים ever, זה כמו ביצת שוקולד כזאת, יואו, אתה מבין איזה טעים. בואו נחלק להם. ממשיכים בטוויקס שנראה משהו מטורף. טוויקס מיני, וואי זה מילק שוקולד וקרמל. סניקרס מיני. עוד איזה מיקס שנראה פצצה, והקראנץ' הזה זה עם עלי. תראו איזה מתוק. איזה צבעים יפים. תראו, יש פה אחד ריק, שהוא סגור. קיטקאט. קיטקאט שנראה טיל בליסטי. כל מה שהבאנו נראה טיל בליסטי, ובא לי לאכול מהכל. יש גם כזה, שזה מיליז קוקיז, טוויקס קוקיז. ואחרון חביב, זה ה-M&M המקסים הזה בצבע כחול. יש לי עוד להוסיף לפה ברכה ועניינים. בוקר טוב, איזה בוקר, השעה 5 בערב, ואופיר החליט שהוא שואל את נאי מה היא רוצה לאכול, והיא אמרה פיצה. אז מה אופיר עושה? מכין עם נאי הפיצה. מה את עושה? היא עושה QA לזיתים. מה אתה עושה? עושה הכנות. אופה, עכשיו אני אראה לכם משהו מתוק שעכשיו אני הולכת לשים על אופיר ונאי, שהם השפים שלנו להיום. זה הגיע מגאפ, וזה היה כאילו דיל מטורף, כי זה היה לוולנטיין, ונגמר וולנטיין. עכשיו אתם תראו את זה איתנו. טוב, תראו, תראו כמה זה יפה. סט של יום אהבה לבישול ילד וילדה ואב. אתם מוכנים? הנה, אבא מביא לך בצק, ואת תשימי ככה את כל הגבינה. יאללה, את מוכנה? את מוכנה? רגע, נאי, בוא נזיז את זה. נביא לך מגבת, ונתחיל ללוש בצק. נכון, כן. כמה, מאמי, כמה, נאיה?
אכפת לנגן לבד? כן. עכשיו אני מביא לך בה? כן. נכון, טוב. בוא נגיד את הכל. אבא ישים את זה על רשת. רוצה גם לשחק עם בצק? אבא עכשיו יביא לך. נכון, תראה. אני גם שוקלת את כל ה... כי אני חייב להכניס זה קודם כל, להכניס ממגש אחד בפנים. אין בעיה. נאי, את אוהבת להכין פיצה? נו, תעשי. קולה? לה לה פורים, לה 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 פורים, לה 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 פורים, לה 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 פורים, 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 חג פורים, חג פורים, חג גדול לילה, מסכות, רעשנים, שירים וריקו, אבא נרישה, אבא נרישה, אבא נרישה, בא רעשה, יאללה, תראי מה אבא עושה, סקלי, סקלי, סקלי על המקצועיות! זה זה שאני יכול לראות לה. קטשופ, נכון. קטשופ. דומה, רוטב לפיצה. אתה רוצה לשים גימגם? גימגם! גבינה! אבא יביא לך. קחי, את רוצה לשים? קחי, שימי. נהיה פה בתקיפת אוכל, אמרי. שימי. יופי, קחי עוד. זה תעשה לנהיה בפיצה הזאת. אתה לשים תירס? שימי תירס. יופי, איזה יופי, שימי עוד. עוד תירס. בואי, הבאה בטח קרוב. יפה, שימי תירס. איזה יופי. את רוצה לקשט עוד? יופי, שימי פה. איזה יופי, את אלופה. משהו שלא עשו לי אמא שלך, אני אעשה איתך. מה עם הפיצה? את רוצה לשים תירס? אבל אני מרגישה מינימום כמו הצלמים בערוץ 2. כן. כמו בתוכניות אוכל. טוב, נאיה, ספרי לנו משהו מעניין על הגן שלך. איך קוראים לה הגננת? מיס? תאורה. אוקיי. ואיך קוראים לה מטפלות? מיס פה? אישה. ומיש אין? אישה. אינדיה. אינדיה. אינדיה? ואיך קוראים לחברה שלך בגן? אל. אל? לי? Yeah. ופה? לי. ומי עוד? איבה. איבה. מי? שתמה. מילה. מהי מילה? זהו. מהי מילה? עוד פיצה אחת מוכנה. בואי נכין עוד אחת. וזה הולך לתנור. בואו נראה אתכם. בואו נראה אותך שם את זה בתוך התנור. וואי וואי וואי, תנור כבר חם חם חם. אין, אופיר, הפיצה של אופיר, תקשיבו, זה הדבר הכי טעים בעולם. יאללה, בוא נלך לתנור. ראונד 2. עוד אחד? עכשיו אני אתן לך משהו שתשחקי איתו? בצק, לא משהו. מי, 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 בייבי, שרקי, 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 שרק. ובאצה עוד אחד. מוכנה? עצור, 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 גמה? עצור, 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 גמה? איזה עוד שיר? איזה שיר את רוצה? עוד שיר. יאללה,
יש לי, יש לי שתי ידיים, מוחאות תן אחת ותקים. יש לי, יש לי שתי ידיים, מוחאות תן. מעלה הן עולות, מטה הן יורדות. מעלה הן עולות ומתגלגלות. לא נורמלי, מתגלגלות. ונעלמות. איפה הידיים? איפה הידיים של נאיה? אבא מדליק נרות? אבא מדליק נר אחד כדי שיהיה כוכב בחור. חנה? יאללה, בצק לנאיה. רוצה בצק? חנה? חנה? כן. רוצה לפתוח את הבצק? אוקיי. רגע, אבא יפתח לך אותו קצת? לא. No? Naya. Naya. Together. איך עושים together? יאללה, את. בבקשה. אני רוצה להגיד אם מקפחים את המערוך. עשי. את רוצה שאבא יביא לך מערוך? יש לה פה מערוך שלה, נראה לי. הנה, מרי! והיום בבילתנו נאיה מבשלת עם חברים. כדורי בצק? תראה מה אני עושה, כדורי בצק, כל הכבוד! אבא לוקח את זה, הוא עושה ככה, תסתכלי. תעשי ככה. תראי, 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 תראי. תראי מה אבא עושה. ככה. ככה. וואי וואי וואי, איזה פיצריה!
אגה פה, אגה פה, יא פיצריקה, סיני קרים. יא, בוא נעשה איך פיצה? וואי, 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 איזה דברים אופיר עושה לנו פה. יאללה, אמא תבוא לאכול איתך? מה את אומרת, האם? לא היה כמו ואין כמו הפיצה של אבא. וואי, מה מי זה טעים? למה אתה לא אוכל? אוכלתי. לא. אני אביא לך. נהיה, טעים לך הפיצה? נהיה, טעים? טעים לך? לא. אבא קוד. יא, תאכלי. פופו. בבקשה. חיים? וואו. תראו את הפיזה, תראי להם. אין בו פה. אין לנו פה? פה. אמא. נהיה. נהיה. אבו. אמא אותן. מגיחי. מי אבטח? מי אבטח הכי הרבה בעולם? תודה אבא. אמר תודה לאבא? היה חלב לי, נכון. עשית? אז אתה עושה לה? חלב לי. טוב, אז אנחנו לקראת פורים בגן. נהיה, את יודעת למה את מתחפשת? לפפפק. נכון, לפפה פיג. נכון, יש לנו כאן את פפה פיג, דדי פיג, ומאמי פיג. יאללה, בואי נחפש. את מוכנה? תראי, זו תחפושת. בואי תראי, בואי תראי, שבי. תם לי כאן. רגע, חולצה, חולצה, חולצה. יאללה, שימי יד. עוד יד. יאללה, שימי לך את הכובע של פפה? יאללה. סטבי, תקנה לי מה? אחד, יאללה, סתדח לי את זה. מוכנה? תביאי, בואי ליד אמא פה. תביאי פה. תראי, תראי, תסתכלי במראה. בואי, רוצה לראות במראה? לא. נהיה, את חייבת, את צריכה לראות במראה איך את נראית. תראי, זה ככה. וואו! עכשיו נהיה? בואי עשי לנהיה. מוכנה? וואו! תסתכלי, תסתכלי, תסתכלי. אה, נהיה. יא, שימי כובע על הראש. אמא. שימי את הכובע על הראש. למה את שמה עליי? פפה פיג! את רוצה לשים את הכובע של פפה? לא. כמו אמא. פפה פפה. בוא נשים את פפה פיג. לא. וואו, גם את רוצה שאבא יהיה פפה פיג? לא. אבא, בוא תשים רגע, נראה איך זה נראה. אבא. שאבא ישים לך? ובואי אני אשים לך, למה את צריכה את אבא שישים? נהיה, בואי עם אמא. טוב, אני ממש נראית כמו מאמי פיג, לא? טוב, החלטתי להחליף, כי חם ברמות פה, כאילו אין מצב. אי אפשר לנשום, חם. אז אני אשים
כזה סמלה, אני אשים קשת של מיני, ואני אעשה כזה את השפם של, של, של האכבר. רגע. וואלה, זה אחלה אודם. אין לי מושג ויינל, בחיים לא השתמשתי בו, זה חדש, כאילו, ממש. עלה כמה גרושים. טוב, בוא נעשה עכשיו את מה שרציתי. ככה זה נגמר, אתה לא בסדר. אפילו לא פתחתי אותו, שתבינו שזו פעם ראשונה. איפה תמצא אחת כמו? לא. יש כאן עוד איזה משהו, מה זה? ספוג? טוב, לא משנה. שנייה, אני חייבת להתקרב למראה, סורי. טוב, נראה לי שזה יצא סביר. רגע, רגע, אני אסדר את זה, לא יצא לי טוב הראשון? שנייה, אני אסדר את הקו הראשון. יש לנו את זה. וואי, תקשיבו איזה חברה נדירה. אם אתם רוצים שאני אעשה לכם על זה ריוויו כזה ונעבור על כל המוצרים, תרשמו לי בתגובות ואני אעשה את זה. יאללה, בוסם, ויצאנו. טוב, נאיה ראתה אותי. נאיה ראתה אותי, ואז היא רצתה גם. תראי להם, תראי לי. יאללה, הולכים לגן. עיקרון, אכן, צא. How was the day? There are two. Two?